מה העניין? אחד? כמה פסים? איפה החמורים? שלא הייתי זיתן מדי, כי אז אחר כך ידבק את שלנו, תגיד לו. תאמר, אל תתקרב לחמורים, תשאיר 20 סנטים מהחמורים, שלא ידבק כעת. תשאיר 20 סנטים מהחמור. אין מה לעשות עם הבוט האלה, אנחנו, מה שאנחנו יכול להיות שנעשה... עשיתי את זה לא הרבה, ביחד הראשונה, יודע כמה היו לי? היה הרבה, למטה היה מלא. מעלה את זה ליוטיוב, יש הרבה סרטים ביוטיוב. אליו, לשם, אליו, הוא עושה שכבה שנייה. טוב מאוד, סאמר, בדיוק ככה. כל הכבוד. יש, תוריד קצת לחץ. תוריד קצת לחץ. מה? טיפה תוריד. עוד טיפה דוויץ.